שיעור מספר 13, ההספק של הסליל בזרם חילופין. לפנינו אופיין של הזרם והמתח באופיין אחד. בצבע כחול זהו אופיין של המתח שנוצר מהמחוג EM שנמצא במעגל חיצוני. הזרם בסליל, מכיוון שהוא מפגר ב-90 מעלות, חץ הזרם באדום נמצא במינוס 90 מעלות, והם שניהם מסתובבים באותה מהירות זוויתית. כתוצאה מכך נוצר הפרש בין המתח לבין הזרם. את ההפרש הזה נסמן באות פי, וזהו הפרש המופע. במקרה שלנו, הפרש המופע בין המתח לזרם הוא 90 מעלות. נראה עכשיו מה קרה להספק כתוצאה מהפעלת המתח על הסליל. אם כן, המתח התחיל ב-0, בצבע כחול, הזרם התחיל במינוס 90 מעלות בצבע אדום מקופקף, והכפלה של המתח בזרם נותנת לנו הספק. במקרה זה, המתח חיובי, הזרם שלילי, לכן ההספק שקיבלנו בחלק הראשון הוא הספק שלילי. כאשר הזרם הגיע לאפס ועבר למצב חיובי, המתח עדיין חיובי, ולכן המכפלה נתנה לנו הספק חיובי. וכך זה ממשיך, קיבלנו הספק בסליל בצורה של סינוס, חצי מהזמן שלילי, חצי מהזמן חיובי. ההספק בסליל נסמן אותו ב-QL, מכיוון שהספק הממשי בצורת סינוס נתן לנו הספק ממוצע 0. QL זהו הספק עיוור, הספק שלא מייצר אנרגיה, והוא שווה למכפלת המתח בזרם, כלומר מתח אפקטיבי על הסליל כפול הזרם האפקטיבי. אפשר גם להשתמש בנוסחאות האחרות של ההספקים שראינו קודם, זרם בריבוע כפול XL ומתח בריבוע חלקי XL, כאשר XL זהו הגב הסליל. יחידת ההספק העיוור היא הספק ביחידות ור, שמשמעותם וולט אמפר ריאקטיבי, כלומר מתח כפול זרם, אבל זה לא אקטיבי, זה ריאקטיבי, זה הגבי, זה לא נותן אנרגיה. נסכם עכשיו את שלושת הרכיבים שהכרנו, הנגד, הקבל והסליל. בנגד ההתנגדות הייתה R, אין לו הגב, כלומר הוא לא תלוי בתדירות. היה לו הספק ממשי, הספק שבעזרתו ניתן לייצר אנרגיה, וההספק הריאקטיבי, ההגיבי, שלו היה אפס. הזרם והמתח בנגד הם באותו מופע, ולכן הפרש מופע ביניהם הוא אפס. בקבל אין התנגדות ממשית, אבל יש הגב שתלוי בתדירות. ההיגב XC שווה ל-1 חיקי אומגה C, והיחידות שלו אומים. אין לו הספק ממשי, מכיוון שההספק הממשי בצורת סינוס ממוצע שלו 0, אבל יש לו הספק ריאקטיבי שסימנו אותו ב-Q. בקבל יש לזכור שהזרם מקדים את המתח ב-90 מעלות, כלומר הפרש מופע שלו יהיה זווית של המתח פחות זווית של הזרם, נקבל מינוס 90 מעלות. בסליל אין התנגדות אקטיבית, אבל יש לו התנגדות הגבית, כלומר התנגדות שתלויה בתדירות. XL שווה לאומגה כפול L, אומגה מייצג לנו את התדירות, 2 פאי כפול F, ואל זו ההשראות. אין לו הספק ממשי, אבל יש לו הספק ריאקטיבי הגיבי. כמו כן, הזרם בסליל מפגע אחרי המתח
ב-90 מעלות, ולכן הפרש המופע, זווית של המתח פחות זווית של הזרם, יהיה 90 מעלות. נפתור עכשיו מספר תרגילים.